תודה רבה רבה לסגן השר איוב קרא על, על הדברים הכנים והמרגשים, באמת תודה. רגע לפני שנגיע לחלק העיקרי של הערב הזה, הקרנת הסרט הבית שלי, אני רוצה להזמין את האב הרוחני של פורום גיוס העדה הנוצרית, מנהיג הארמני בישראל, ואחד המשתתפים בסרט, הרב גבריאל נדב. מה אמרת כן? ארמני. ארמני, ארמי. אוקיי. טוב. אנשים יקרים, ערב טוב. בזמן שארגונים הנקראים בשקר, ארגוני זכויות אדם, פועלים בחושכת הלילה ובאור יום על מנת לפגוע במרקם החיים המשותף בישראל, והארגונים האלה לא אומרים לו מילה אחת נגד הטבח והטרור האתני המתרחש כבר יותר מארבע שנים במזרח התיכון, נגד הנוצרים ובני מיעוטים אחרים. ורק היום במצרים היה פיגוע בתוך הכנסייה בקהיר. ויותר מ-25 הרוגים ו-38 נפצעו לפני הקריסמס, ואף ארגון מהארגונים האלה לא אומר לו מילה אחת נגד מעשה הטרור האכזרי שמתרחש כיום במזרח התיכון כולו, אך לא בישראל. ולא מפרסמים את זה בתקשורת גם. אבל אנו כאן נמשיך לחנך לדו-קיום אמיתי מתוך שותפות לחברה שבה יהודים, נוצרים, דרוזים, מוסלמים, בדואים וצ'רקסים יכולים לחיות ביחד כאחים ולגדול ולהתפתח ביחד. רק בשבוע שעבר נפגשנו שוב יהודים, נוצרים, דרוזים ומוסלמים בכנס שנתי גדול לרגל חג המולד של פורום גיוס העדה הנוצרית במעמד שרת המשפטים איילת שקד. שלחנו מסר של ניצחון, ניצחון הרצון לחיות זה עם זה ולהכיר את האחר. המסר החזק הוא שכולנו אוהבים את הבית של כולנו, ועל הבית היקר הזה כולנו צריכים להגן. אנו בטוחים שרוב רובם של תושבי ישראל רוצים לחיות ביחסים טובים, ולכן לא ניתן לקיצוניים, יהודים כערבים, להפריד ולסכסך בינינו. ויש הרבה מה לעשות. האירוע השנתי הזה, כמו גם הכנס השנתי שלנו, הן דוגמאות לאירועים שחשוב להראות בחברה הישראלית, שיכולים להיות סמל של דיאלוג וקירוב לבבות. אירועים פנים חברתיים ישראלים ואירועים בינלאומיים שיציגו דמויות מתרבויות ודתות שונות כסמל של חיים משותפים בהרמוניה, כאלה שיודעים לגשר על הפערים ולמצוא את המחנה המשותף לצד השמירה איש איש על דתו ותרבותו. אין לי ספק שמשרד סגן השר איוב קרא יכול לקדם פרויקט בינלאומי שכזה. הסרט שנצפה בו היום הוא דוגמה לתכנים תרבותיים אותנטיים וכאלה שנחוצים לכולנו פה. הם מציגים את ישראל האמיתית, ויש בהם גם בכדי לתרום לתיקון הליקויים שבה. תיקונים מתוך שותפות ורק מתוך שותפות. כשאנחנו יחד, הכוח שלנו גדול יותר, והמדינה היהודית תתקיים רק אם נגן עליה ביחד. כי קיומה של מדינה יהודית ודמוקרטית הוא תנאי חשוב ביותר
לביטחונם של היהודים ובני מיעוטים שחיים בה. לאם תרצו, אני רוצה לומר לכם תודה מכל הלב על כל מה שאתם עושים לחיזוק החברה הישראלית ושילוב בני המיעוטים בה כאזרחים שווי זכויות וחובות. המבחן האמיתי של המדינה הוא בהצלחת השתלבות בני המיעוטים והנוצרים בה. ומי ייתן וארגוני השקר יפשטו רגל. וכמו שכתבה לי אחת הצעירות הנוצריות מנצרת, ואני מצטט ובזה אני מסיים. אם בכל זאת טוענים שישראל היא כובשת, אז הכיבוש שלה לעומת כובשים אחרים הוא גן עדן. וכמו שנלחמים נגדה, אני אלחם למענה. כי טוב לי שהיא שחררה בחזרה את ארץ אבותינו מידם של הכובשים האמיתיים. סוף ציטוט. יקיריי, לכולנו פה אני רוצה לומר שיש בנו אהבה והיא תנצח. תודה.